חז"ל אומרים שאם חס ושלום יש גזירה לאדם, אפשר להמתיק את זה. ואחת העצות להמתיק את הגזירה, חז"ל אומרים, צדקה תציל ממוות. צריך לדעת, ברגע שאדם נותן צדקה, וזה לא חייב להיות דווקא צדקה גדולה, כל אחד לפי יכולתו. ברגע שאדם נותן לפי יכולתו, באותו רגע זה ממתיק מעליו גזירות. לכן, מנהג של כל הדורות בעם ישראל היה לתת פדיון נפש. מה זה פדיון נפש? פדיון נפש זה צדקה. ברגע שאנחנו נותנים צדקה, בפרט שנותנים לתלמידי חכמים, או למשפחות עניות, או לזכות את הרבים, הנתינה הזאת היא מאוד מאוד מסוגלת. כתוב בגמרא, הגמרא מספרת שאחד מחכמי ישראל, רבי עקיבא, בשעה שנולדה לו בת, אמרו לו החוזים בכוכבים שבליל חופתה הבת שלו תמות. נגזר, ככה היא נולדה. היא נולדה על דעת הגזרה הזאת שבליל חופתה היא תמות. רבי עקיבא ידע שדברי החוזים בכוכבים אז באותה תקופה היו אמיתיים. הם היו חכמים גדולים מאוד בכל התחום הזה. רבי עקיבא התפלל הרבה וחיכה לליל חופתה. מיד לאחר החופה, למחרת בבוקר, בא לבקר אותה רבי עקיבא, וברוך השם ראה אותה בריאה ושלמה. רבי עקיבא הבין שהיה משהו שהמתיק את הגזרה הזאת. הוא נכנס לחדר של הבת שלו וראה שהסיכה שלה מונחת בתוך חור בקיר. שאל אותה, למה שמת את זה פה? אמרה לו הבת שלו, בלילה הורדתי את הסיכה, לא היה לי איפה לשים, ראיתי חור בקיר, שמתי. הוציא רבי עקיבא את הסיכה, ומה הוא ראה? היה נחש, הסיכה נכנסה לראש של הנחש והרגה אותו. הבין רבי עקיבא שלמעשה הבת הצליחה להמתיק את הגזרה הזאת. שאל אותה רבי עקיבא, האם עשית אתמול איזה מצווה מיוחדת? סיפרה לו הבת שלו, אתמול בחתונה הגיע אני, ואף אחד לא שם, משמחת החתונה לא שמו לב אליו, ואני שמתי לב. אז הזמנתי אותו שישב, הבאתי לו ארוחה. אמר לה רבי עקיבא, בזכות הארוחה הזאת ביטל גזרה שמהרגע שנולדת הייתה עלייך. הסיפור הזה שמובא בגמרא מלמד אותנו כמה גדול כוח הצדקה והפדיון, בפרט עכשיו שאנחנו בכזאת תקופה, כל אחד לפי יכולתו, לפי כוחו, ירבה בצדקות, ירבה בפדיונות, והקדוש ברוך הוא ירחם על כולנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.